לא עובד, אחרי 5 דקות בוולורנט שברתי את השולחן. אוקיי, זה הגיוני, אבל הקטע הוא שזה כמו כל דבר בחיים, זה לוקח תהליך. בעיקרון אנחנו כבר מרגישים שינוי מהמדיטציה הראשונה, אבל אחרי כמה פעמים זה קורה משהו שהוא אי אפשר להסביר אותו במילים. אתם צריכים לנסות את זה כדי באמת להרגיש את זה. עכשיו באמת השינוי המשמעותי במדיטציה לוקח בערך חודש, 3 שבועות עד חודש, כמו כל הרגל שאנחנו בונים. אני אסביר למי שלא יודע איך עושים את זה בצורה שאני מכיר. אתם מוצאים מקום נוח, שזה יכול להיות שאתם יושבים, שוכבים, מה שנוח לכם. הדבר החשוב הוא שלא תירדמו. אחרי שאתם בפוזיציה מסוימת שנוחה לכם, אתם בעצם מוצאים צליל מסוים שאין לו משמעות. זה אומר צליל כמו רעש של מזגן, כמו טיפות של מים שמטפטפות, כמו שעון מתקתק. אתם יכולים לשמוע רעש של פן. אתם יכולים לשים ביוטיוב גם את כל הצלילים האלה, אתם לא צריכים לחפש. מה שנוח לכם, ועם הזמן אתם תבינו גם מה אתם מעדיפים להתרכז בו. אז ברגע שמצאתם